נשמע את מר פייגלין. בבקשה. טוב, אני מאוד מעריך ומכבד את ידידתי ניצנה, ואני גם מסכים עם כל מה שהיא אמרה, אבל אני מבין היטב שהסוסים כבר ברחו מן העורבה. הניסיון להתמודד עם בעיית עומק באמצעים משפטיים לא יועיל. ביידן צדק. כוח הזרוע לבדו לא יועיל פה. מה שעבד לנו הוא דבר הרבה יותר עמוק ממנו, וזה הצדק. ילדה בת ה-13 עם המספריים מנצחת את הצוללת הגרעינית שלנו ואת ה-F-35 שלנו. מה עושים? עכשיו, יש כאן... קודם כל, הדבר הראשון שצריך לקרות הוא שהממשלה תלך הביתה. מי? הממשלה. הממשלה, כן. הממשלה צריכה ללכת הביתה. אני חושב שהממשלה... אני מניח שזה יעשה רושם רב על הילדים האלה עם המספריים. בוא אומר לך, מה הבעיה? לא הילדים עם המספריים, אלא אנחנו, ואני בכך מיד אענה לך. ממשלה שכבר עוד מעט חצי שנה לא מסוגלת לעצור גל טרור שכזה, לא יכולה להישאר על כנה. הממשלה בראשותך, מה תעשה? הדברים לגמרי פשוטים. הרי, ירון, לכולנו ברור שעם כל 2:33 דקות בממוצע, וזה המצב, היו מנסים לרצוח כאן יהודים, בכל יום וחצי גם מצליחים, והשמאל היה בשלטון, אז נתניהו ובנט וכל ראשי התנועות הימניות וכל הימין היה עכשיו ברחובות ובוקה ומבולקה. לכן אני פונה אליך, אתה עכשיו ראש הממשלה. אז לפחות אם ממשלת הימין תלך הביתה, לפחות לא נקבל את הרצח המתמשך הזה. למה לא נקבל? כמו גשם. אנחנו נקבל, אלא אם כן אתה תשכנע אותנו בתפקיד ראש ממשלה. אלא שתהיה כאן איזושהי מחאה. אני אנצל את ההזדמנות. ועכשיו מה צריך לעשות? מה עושים, נו? ועכשיו, מה צריך לעשות? צריך לבטל באופן מוחלט וגורף וסופי את הסכמי אוסלו, כי זה בדיוק מה שהם עשו, ירון, כשרבין ומיד אחריו נתניהו, כלומר שני הצדדים של הקשת הפוליטית בישראל, חיבקו את ערפאת, אימצו אל קרבן, ולמעשה קיבלו את הרעיון שיש כאן עם אחר, ושהארץ הזו שייכת לו ולא לנו, הפכנו את עצמנו לקולוניאליסטים בארצנו, לצד הרע בסיפור, ומסרנו בידי אותה ילדה בת ה-13 את אותו נשק שנקרא צדק. כלומר, קודם כל צריך לבטל באופן מוחלט וגורף את הסכמי אוסלו, וכבר הסברתי כאן בשולחן הזה מה צריך לעשות מיד אחר כך, להכיל ריבונות מלאה, לבוא להכיל ריבונות מלאה, לספח את כל שטחי ארץ ישראל מן הים עד הירדן. פשוט מפני שזה צודק, כי זה שלנו, לפני כל דבר אחר. את השקפת העולם שהיא מיוסדת על הכרת ההיסטוריה, פחות או יותר, אתה לא תצטרך לשכנע אותי, למשל. מיוסדת על צדק. אתה יכול לשנות כל החוקים, את כל הממשלות, אנחנו יכולים להמשיך ולהישחט כאן. בלי צדק, זה לא ייפסק. הכל בסדר, אבל אתה מדבר על תפיסות היסטוריות. לא. בתפיסתך ההיסטורית אתה לא תשכנע אותי, זה לא משנה. אני מדבר על פרקטיקה, איך לעצור כאן את הרצח. אז אני שואל אותך על פרקטיקה. בסדר, אני עונה לך בפרקטיקה. אז סיפחנו. סיפקנו. עכשיו, כל מי שרוצה בכך, כל מי שרוצה בכך, לפי התזה הז'בוטינסקאית הישנה, שהתיישנה או לא התיישנה, כל ערבי שרוצה בכך יהיה אזרח ישראלי. אפילו אם מה שאתה אומר יקרה. לא, זה מה שאתה רוצה, לא? תן לי. סליחה. תן לי. אולי אני לא כזו ליידי, אבל גם לי מגיע לדבר ברצף. לא, סליחה. ראשית חשוב להבין שמבחינת, אין בעיה דמוגרפית. נגמרה בעיה דמוגרפית, מה לעשות? השמאל יצטרך למצוא לו תירוץ אחר להיפטר משטחי המולדת. תהיה פוזיטיבי, משה, פוזיטיבי. אז דבר ראשון, אין בעיה דמוגרפית, נא לא להפקיד אותנו מן הדמוגרפיה. לעצם העניין, לאוכלוסייה, שתקבל את מלוא הריבונות היהודית בארץ ישראל כמדינת היהודים, אפשר להציע או תושבות, כלומר שמירה על המצב הקיים, או תהליך ארוך, על פי האינטרסים הישראלים של קבלת אזרחות, או את מה שרובה מעוניין וגם מבצע, וזה סל הגירה נדיב. זאת התשובה, להשיב לעצמנו את הצדק, להפוך את עצמנו לצודקים בסיפור הזה, ולכן גם מסוגלים להיאבק ולהגן על הצדק הזה, ולסיים את הסיפור הזה של הטרור. מותר לי לסכם, זאת אומרת, הפתרון העדיף הוא להציע סל הגירה נדיב, ודאי זה יהיה עשרות מיליארדים כדי לגרש לפה. זה יהיה קמצוץ. כן, יכול להיות. לא, תקשיב. זה יהיה קמצוץ ממה שאתה משלם היום על פתרון שתי המדינות. כי עד היום שילמת יותר מטריליון שקל על הפתרון הקיים, על הקונספציה הקיימת. ברור. זאת אומרת, ממשיך לשלם, כל הזמן. לקלוט אותם החוצה.
הם רוצים לעזוב, והם אכן עוזבים, בין 10,000 ל-15,000 מהם עוזבים כל שנה את יהודה ושומרון. למעלה מ-80% מבקשים לעזוב את עזה, למעלה מ-60% מבקשים לעזוב את יהודה ושומרון. הם מבקשים להגר, אתה צריך לעודד את המגמה הזו. יש לך כאמור את הכספים לעשות. לאן הם ילכו? יש לך כאמור את הכספים לעשות זאת, ומי שלא מעוניין כבר אמרתי מה צריך לעשות. תראה, העולם המערבי, אירופה המערבית, ארצות הברית, קנדה, דרום אמריקה, הוא עולם תקשיב לי טוב בבקשה, בלי להתפרץ, עולם שחייב את ההגירה, משום שיש שם ילודה שלילית. השאלה היא מי יעמוד בראש התור, וכשמדינה מודרנית כמו מדינת ישראל מסוגלת לצייד את אותם מהגרים באותו סל הגירה, אין לנו שום בעיה להעמידם בראש התור. אני הייתי בקשר עם כמה וכמה, עוד כחבר כנסת, עם כמה וכמה ראשי רשויות הגירה בקנדה ובמקומות אחרים, שאמרו לי דבר מאוד פשוט. אם יבוא לכאן מהגר עם $50,000 בכיס, אמר לי ראש רשות ההגירה בקנדה, סטיב הרפר, הוא היה אז ראש הממשלה, בכבודו ובעצמו יבוא ויקבל אותו בברכה. יש להם לאן ללכת, רובם רוצים ללכת, אנחנו יכולים לעודד את התהליך הזה, והחשוב מכל, להביא שלום, ירון, רק צדק יביא שלום. צריכים לסיים, סליחה, אני חייב לסיים. לא, נתתי לכם. יש תשובה, השאלה אם אנחנו רוצים את הארץ או לא, זה הכל, אבל יש תשובה. בסדר גמור.